הוא בכלל ישראלי. שהוא עכשיו ישראלי כבר. אבל זה סרט... תודה רבה. ספרות זולה, נכון, שאתה טובה. זה סרט שקוראים לו ספרות זולה, סרט מאוד מזעזע, אפשר להגיד. זאת אומרת, הוא סרט... כן, אמור כמו בתוך הסרטים האמריקאים. כן, כן, סרט פשע, מתח, אקשן, איך שאתה רוצים לקרוא. וכשמקשיבים לזה, זה בעצם פלאדו.